נשמע לכם מזוי, אני אומר לכם, באמונה אין, אין, אין שכל. תוציא את השכל מההיגיון. תוציא את השכל מההיגיון. מי שיאבד, יוציא את השכל ויפעול, רק אמונה בבורא עולם משתבח שמו לעד. אתה יודע מה זה 100% הצלחה? גבע, שים לב מתוק שלי. אתה רוצה להתחתן בעזרת השם? 100% שתתחתן. בלב שלך אתה מאמין? 100% אתה תתחתן. אתה תתחתן. אתה רוצה לקנות דירה בהוד השרון? או בבני ברק, לא יודע איפה שתחליט, תלוי באיזה כיוון הלכת בסוף. 100% שתקנה דירה. אתה בוטח בהשם, עוד מעט תגיד לך למה. אבל קודם כל מסביר לך מה זה ביטחון. ביטחון זה בטוח. ביטחון זה שאת בטוחה במאת האחוזים. מחר השמש תזרח? מחר השמש תעלה או לא תעלה? 100% שהיא תעלה? השמש תעלה מחר או לא תעלה? באותה מידה שאת יודעת שהשמש תעלה מחר, באותה מידה את יודעת שאת עומדת להתחתן בשנה הקרובה. 100%. כשאת אומרת אמן, את אומרת שאת צריכה איזה עוד דחיפה. את יודעת שבוטח לא מתפלל גם? את יודעת איזה מדרגה הוא נמצא? הוא בטוח, הוא לא מתפלל. סגור אצלו העסק. 100% שתקבלי את מה שאת רוצה. למה? עוד מעט אני אענה לך. למה שיהיה לך דירה בהוד השרון? אני אענה לך עוד מעט. למה שתהיה מזכה הרבים גדול? אני אענה לך עוד מעט. אבל קודם כל אני רוצה שתבין מה זה בוטח. 100% הצלחה. רב מולי, 100% הצלחה שאתה תקים בניין כמו יביע עומר. אתה קולט אותי? זה נשמע לך קצת הזוי, נכון? זה בסדר, ממי. זה בסדר. תאמין לי שהייתי בכיסא שלך לפני כמה שנים. תאמין לי. אתה ליווית אותי בכל התהליך. בא לי אברך עם כיסא רחמים. פתחנו עמותה. מהחברים שלי שישבו לידי בכולל, פתחנו עמותה, סקלו עליי, שומעו זה עמותה, מה יעשה עמותה? פתחנו עמותה, עוד שקל ועוד שקל ועוד שקל ועוד שקל ועוד שקל, והקדוש ברוך הוא עוזר, ופתאום זה פורץ קדימה. יש לך חלומות, אתה רוצה להגשים אותם, בן שלי, אח שלי, מתוק שלי, עיניים שלי? אתה רוצה באמת להצליח להגשים לך את החלומות? אתה צריך להיות בטוח בבורא עולם שיגשים לך את החלומות, הוא יגשים לך את החלומות.